בוקר טוב, צחי. איך הדבר? היי דקלה. בוקר טוב, דקלה. בוקר טוב, שמחי. אל תתמלא עם הכריך, תשאיר מקום לקבובונים בחתונה. צודק לגמרי. חתונה כזאת ברמה, הקבובונים יהיו כל כך גדולים שהם יהיו כבר קבב. מה, אנחנו מוזמנים לחתונה של בת של עמוס, המנכ״ל? מי זה אנחנו? אנחנו, בגלל שאנחנו מקורבים להנהלה. עמוס זה חבר, אני אפילו הכניתי לו את האוטו פעם אחת. אני הבאתי לו מתן. יחיה, זה גם לא בשבילך, זה אולמי פגסוס, זה המלדיבים של החתונות. דני קושימרו התחתן שם. זה גם אירוע כזה של מכובדים, כי היא מתחתנת עם הבן של מנכ״ל קקל. שתבין, כל העצים בארץ שלו. כולל שיחים. לא, לא, שיחים זה של הרשויות המקומיות. וכל המשרד מוזמן. חוץ ממך. תגיד לו שלא יביא, לא, אין צורך. שלום, עמוס. מזל טוב, עמוס. תודה, תודה. נשארתי פה שתי הזמנות, ראיתם? כן, בטח, תודה. יבוא שליח לקחת אותם, תיתנו לו. כן, דיברתי אותו. עמוס הוא חבר חבר, חבר כאח לי. בסדר, מי רוצה ללכת לאירוע הזה גם ככה? מה זה, היינו משכיבים שם איזה 100-120 שח? לא חבל? לפחות. זביקה בבנים. גם כן, מנכ״ל. מה יש למנכ״ל בעצים? אתה בא לעץ, עושה פיפי, הוא גודל. הם קבבונים, כשהם כל כך גדולים, זה כבר מאבד את הזהות של זה. חברים, רויה דיברה איתכם בקשר לחתונה? כן. אתם מגיעים, כן? בטח מגיעים. מה, שלא נגיע? שנייה, יש לי טלפון. כן, דבר איתו. אמרתי לו שיגיע, כן. נו, יחיאל, אתה רוצה לאכול עכשיו את הכובע שלך? כי אנחנו אוכלים בערב קבבונים. יחיאל, בחתונות מסוג זה יש את שני הדברים הכי יפים בעולם, אהבת אמת ובצק פילו. גם מנכ״ל קקל יהיה שם, אז בטוח יהיה מלא פרחים. נביא לך זר פרחים. לא, פרחים זה של רשות הטבע והגנים. אה, אז אני אביא לך מגנט. תשים על המקרר. אה, אין לך מקרר. חברים, חברים, סליחה, מקודם היה לי טלפון, אני מנצל. ככה, אני רוצה שתגיעו בחמש. שניכם עם אפודים זוהרים. יש שם 2,000 מוזמנים. אני רוצה שתכוונו את התנועה כמו שצריך, כל אוטו במקום שלו. בסביבות 10 אתם יכולים לחתוך. אני לא רוצה שתפסידו את האוטובוס האחרון, זה מוניות אחר כך וכאלה. יופי, תודה. לא לאכול את הציצים. אליעד, תשמע לי, תיזהר עם הווסט הצהוב. שלא יבוא מנכ״ל קלקל, יחשוב שאת הבננה יביא לך ביס. היי. בוקר טוב, חדווה. מה יש לך לשמוע? נו מה, לא בכיתם פיפי? אז תעשו סאסקרייב, שבת שלום, תודה רבה.